סתם השאלה היא כזאת. למה אנשים שואלים איך יכול להיות שצדיק ורע לו, רשע וטוב לו? עוד פעם, האם יכול להיות שצדיק ורע לו, רשע וטוב לו? זו שאלה אחרת. כרגע שאלנו למה אנשים שואלים איך יכול להיות שצדיק ורע לו, רשע וטוב לו. נכון? עכשיו, קודם כל בוא נבדוק האם יכול להיות צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. מה אתה חושב? כן, יכול להיות. מה עושים כשלא יודעים מה התשובה? מגניב את השאלה. יפה, אז אם אומרים לך, האם צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, יש לנו פה ארבע מושגים, צדיק ורשע, טוב, טוב לו ורע לו, נכון? תגדיר צדיק. אדם שעוזר לזולת, זה... עוזר לזולת. ואם הוא נגיד עוזר לזולת בשביל עצמו, הוא צדיק או רשע? גם צדיק. אוקיי, מה ההגדרה של עוזר לזולת? ממלא רצונותיהם של אחרים? לא, נגיד... מה ההגדרה של עוזר לזולת? רומני, כאילו שנותן לצדקה... אחד שודד זקנות, אחד עוזר לזקנות לסחוב סל. אוקיי, יפה. מה זה רע לו ומה... אוקיי, אז הצדיק הוא זה שעוזר לאחרים, הרשע הוא זה שמציק לאחרים, גורם להם להתאבד. יפה. ומה זה טוב לו ורע לו? מה ההגדרה? שהוא מרגיש... טוב זה שהוא מרגיש שהמציאות היא... כרצונו, ולכן הוא מאושר. ורע שהוא מרגיש שהמציאות נגד רצונו. אוקיי. יפה, אז אתה אומר שטוב זה כשהמציאות כרצונו, ורע כשהמציאות נגד רצונו. אוקיי, האם יש קשר בין הדברים? האם יש קשר בין מישהו שאוכל ביסלי או לא אוכל ביסלי, למישהו שהמציאות כרצונו או לא כרצונו? לא בכך. לא בכך, נכון? יכול להיות מישהו ש... מבצע דברים שנחשבים כפשעים וטוב לו, שהמציאות כרצונו. לא, לא כרצונו. וזה לא קשור בכלל למה שהוא עושה ברמה החברתית. עד כאן זה הגיוני? אז מה השאלה? השאלה אני שואלת היא, זה למה אנשים מניחים שהצדיק צריך להיות טוב לו ולרשע צריך להיות רע לו? נכון? אז מה השאלה שלך בעצם? מה נכלל בו בנושא? אני נשאלה, שיש דקה אחרת. האמירה אומרת צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, נכון? מי אמר צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? מי אמר את זה? שלמה. שלמה? הוא הכי חכם, אתה דווקא עליו מנסה להלביש את השאלה. מי אמר צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? שלא יגידו שאני שתלתי לו את התשובה, למרות ששתלתי לו את הקודם, אבל עכשיו הוא יגיד את זה סתם. מי אמר את זה? שמה מסופר בסיפור? בידים... מי אמר צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? מה מקור הביטוי? שיש לי איוב? יש לי איוב? לא, אני שואל, אני שאלתי שאלה, אתה תביא את התשובה. נו? שיקים יחזקאל או... גם וגם. תביא, תביא אתה. כן, מה מקור המושג צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? נו, הנה, יש פה, כתוב כבר מה המקור. אני יכול להגיד לכם מה כתוב פה, מה כתוב פה שהמקור. פה זה באינטרנט. זה המקור שהכרתי, אבל זה מה שכתוב פה. אבל תביאו אותה, מה ידוע לכם? מה המקור הביטוי צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? חזקאל. שמה איתו? שמה כתוב שמה? שמשה רבינו שאל. שמשה רבינו ראה לנת כבודיך. נכון. ביקש לדע מדוע הצדיק ורע לו רשע וטוב. הבנת? מה מקור השאלה צדיק ורע לו רשע וטוב לו? מי שאל את זה? שאלה בן. ההוא שהיה אמור להתיימר, להבין את המנגנון, הוא זה שלא הבין. אוקיי, אז בקיצור הסמכות המח... אה? זה לא מגיעים למה שאלה בן. ההוא שהיה אמור להיות... ההוא שהיה אמור כאילו להבין... כתוב ככה, שאלה מרכזית בתורת, זה מויקיפדיה, שאלה מרכזית בתורת הגמולי, איך ייתכן שאדם לא עבר על הציווי, בכל זאת נראה כי הוא עונה. שאלה זו מנוסחת בגמרא מסכת ברכות, מסופר שם על משה ששואל את האל, מפני מה יש צדיק וטוב לו ויש צדיק ורע לו? יש רשע וטוב לו ויש רשע ורע לו. וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, בקיצור, השאלה המקורית הזאת, הניסוח הספציפי הזה, לפחות לפי מה שכתוב פה, הוזכר על משה. שהוא אמר,
לאלוהים הודיעני נא את דרכיך, הוא התכוון לומר, הוא תסביר לי, למה הצדיק קרא לו רשע וטוב לו? למה שמשה שאל? אתה מבין? כאילו הוא החכם בענן. אפילו דבר בסיסי, ומה אלוהים אמר לו? תקשיב, אתה לא יכול לדעת, תן תשובה. שתוק כך עלה במחשבה לפניי, נכון? הוא שאל את אלוהים, למה צדיק קרא לו רשע וטוב? הוא אמר, תקשיב, שתוק כך עלה במחשבה לפניי. זה כתוב גם בליקוד המורן שהוא מסביר את העניין הזה לשתוק, ומה הוא ענה לו בכלל. אוקיי, אז מה אתה שואל בעצם על צדיק לרע לו רשע וטוב, לא? זו שאלה, כיוונת לדעת גדולים. אז גדולים לך שאלו את השאלה הזאת. למה זה לא מסתדר לי מההיגיון שלי? שמה אומר לך? שרשע אמור להיות לא רע וצדיק אמור להיות לא טוב. תראה, קודם כל התשובה הבסיסית לצדיק לרע לו רשע וטוב, לא? מבוססת, השאלה עצמה מבוססת על זה שאנשים תופסים בצורה מעוותת את הטוב ואת הרע. תופסים, טוב ורע הם תופסים בצורה עקומה. נגיד לדוגמה, לדוגמה נגיד, מה כתוב בתורה? אם תעשה מצוות, יהיה לך טוב, ואם תעשה עבירות, יהיה לך רע. ומה כתוב? איזה טוב יהיה לך? אם תעשה מצוות, יהיה לך גשם, ויבול, כל מיני כאלה. עכשיו, ככה אתה תופס את הטוב. ואם תעשה עבירות, יהיה לך רע. נגיד, הפרות לא ילדו, ויהיה לך בצורת, וכל מיני כאלה. אוקיי, אז אתה אומר, רגע, אם הטוב והרע הוא החיצוני, והוא עשה מצוות העבירות, כאילו, אתה יודע, למה? אלוהים אמר שיהיה לו טוב, יהיה לו רע. כל תפיסת הטוב והרע היא שונה. אז יש לך שאלה, כי אתה מניח שיש אלוהים, ואתה מניח שהוא רוצה ממך משהו, ואתה מניח שיש שכר ועונש, ואתה מניח שאם תעשה טוב ייתן לך טוב, ייתן לך יותר רע, ואתה מניח שזה תלוי במה קורה לך בחיצוני, ואתה מניח שהטוב והרע זה תלוי במה שאתה עושה בחיצוני, ואז נוצר לך קונפליקט, השאלה אם כל הנחות הסוד עליהן נכונות או לא. עכשיו, אנשים היו מעדיפים לחשוב שצדיק ורע, שצדיק טוב לו ורשע רע לו. למה? כי ככה זה כאילו יסדר להם את המנגנון, כאילו ככה הם הבינו שצדק בעולם. למה אנשים רוצים לדעת שיש צדק בעולם? שכשהם נדפקים, שהם מחשבו שזה בסדר. למה חשוב לאנשים לדעת שבעולם יש צדק? מה אכפת לך מצדק בעולם או לא? כי מתישהו זה גם נוגע אליך, ואתה רוצה לדעת שכשזה נוגע אליך, שזה בצדק. בן אדם רוצה לדעת שצדיק ורע לו רשע וטוב לו, כדי לדעת שאם רע לו, זה לא סתם, זה בגלל שהוא עשה משהו רע. הוא אומר, טוב, טוב, עשיתי משהו רע, לא סתם דפקו אותי. והוא גם רוצה לדעת שאם מישהו עשה לו רע, שהוא יקבל עונש, כי הוא עשה לו רע, הוא יקבל עונש. והוא לא רוצה שיהיה מצב שמישהו שעשה לו רע, יהיה לו טוב. זה נורמה, למה טוב הוא עשה לי רע? כזה של נקמנות, מה שנקרא. והוא רוצה לדעת, נגיד הוא אומר, איך אני יכול לדעת שיהיה לי טוב? אוקיי, אז אני אהיה טוב, אז יהיה לי טוב. כי אם נגיד אומרים לבן אדם, תקשיב, לא משנה מה תעשה, אם יהיה לך טוב או רע, זה לא תלוי בך. אז הוא אומר, רגע, אז אני אבוד, כאילו... אז מה הבן אדם משכנע את עצמו? הוא אומר, לא, לא, כנראה שאם אני אעשה דברים טובים, כנראה שיהיה לי טוב. אז כאילו, אוקיי, אז הוא כאילו יש לו סוג, הוא יכול להגן על עצמו. לאנשים יש להם רצון לחשוב שצדיק ורע לא רשע וטוב לו, כי אז כאילו הם יוכלו, כי אז כשהם נכנסים למשחק, יש להם חוקים ברורים. כי אומרים לו, תקשיב, אם אתה צדיק או רשע, זה לא תלוי אם טוב לך או רע לך. עכשיו, מה יותר מחויב לבן אדם, להיות צדיק או רשע או שיהיה לו טוב או רע? שיהיה לו טוב או רע, מה אכפת להם הוא צדיק או רשע? בסוף, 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 אכפת לו, זה כמו שאחד אמר לי, שהוא לומד תורה בשביל להגן על המדינה, נגיד. אמרתי לו, באמת, ואם נגיד לא היה שכר ועונש, אין יותר גן עדן, גן עדן, גם היית לומד תורה כי אתה עוזר לחילונים שלא יהיה להם בעיות? אז פתאום היית לומד פחות תורה, אז למה אתה לומד תורה? אתה בכלל לומד תורה בשביל העולם הבא שלך, מה, אני צריך לממן אותך שאתה צובר כרטיסי כניסה לגן עדן? אם אתה באמת מאמין שלימוד תורה שלך נותן לך כך, נותן לך בגן עדן שדרוג, הוא אומר לי, הוא עושה לי תורה שהוא לומד בשבילי. אבל אתה לומד בשבילך, אתה בכלל צובר רכוש לגן עדן. מה, אתה רוצה גם גן עדן וגם פה? כאילו תשקיע למה, בעל חשבון העולם הזה, מה קרה? אתה מבין? מה אני בא להגיד? תענה גם וגם. תענה לי שבן זה אמרתי לו עוד טענה, אמרתי לו, למה מקצצים לבחורי הישיבה? כי מסיבה פשוטה. כי הבחורי הישיבה אמרו שלימוד תורה שלהם מגן על המדינה. הוא לא יגן על המדינה, היה מלחמה, יש 40 מיליארד גירעון. עכשיו צריך, מקצצים מהם, אתם הייתם אמורים להגן. אמרתם שתגנו, נכון? בכל זאת, למרות זאת היה מה שהיה, צריך לקצץ. אז הוא אמר לי, לא, אבל זה למרות שלמדנו זה היה. למרות. אמרתי לי, אם עכשיו יש לך נגיד גנן בבית, אתה מביא לו לנקות את הגינה והוא לא מנקה. מה אתה עושה? אתה תגיד, אני אתן לו עוד כסף כדי שינקה, או תגיד, אם לא הייתה לו את הכסף, ימצא משהו אחר. אתה מבין? אתה אומר לי, לא, אני צריך לתת לך עוד כסף בשביל שתלמד, בוא נבדוק, מבחן התוצאה, הנה, למדת תורה, נכון? זה פתר את המלחמה, אין איום איראני, אין איום סורי, אין זה, או איומים גדלים.
כנראה שאתה לא לומד תורה מספיק טוב, לכן צריך לקצץ לך. אם נראה שתלמד תורה בזה. אני אגיד גם הפוך, זה יכול להיות יותר גרוע. זה מה שאמרתי עכשיו שהוא אמר. כנראה תדע שהוא לא מאמין בזה. לא היית פה. אני כבר ראיתי את הטענה הזאת, כבר ראיתי את ההיפוך שלה. מה ההיפוך שלה? אמרתי, אם אתה משלם משהו... לא, הוא יכול להגיד את זה אשמתך. אבל קודם הוא לא התלונן שקיצצתי, עכשיו הוא נזכר להתלונן. אני מסכים שזה באשמתי, אבל גם באשמתו שהוא לא יגן עליי. מאיפה בא גירעון? מבעיות ביטחוניות, נכון? 40 מיליארד על מהלך, על הכיפת מגן הזאת, מה שזה לא יהיה. אז יפה, מי היה אמור לטפל בזה? בחורה ישיבה, בשביל מה שלחנו אותם לישיבה? סתם נתנו להם כסף? בשביל טילים, טילים נגד טילים, נכון? אז בכל זאת קראתם טילים, וזה לא פתר את בעת הטילים. אז זהו, עכשיו צריך להשקיע בפרויקט אחר. טוב, בכל מקרה, בוא נחזור לעניין הקודם. בן אדם נמצא פה בחיים והוא רוצה להרגיש שליטה במערכת. עכשיו, אם אומרים לו, תקשיב, הטוב והרע שלך לא תלוי במה שאתה עושה, אז הוא מבוד. כלומר, אני בטוח שאני רוצה להרגיש טוב, ואין לי שום דרך להשיג את זה, אז זה בעיה. עכשיו, וזה תלוי אם הוא חושב שהטוב והרע חיצוני לו, כי אם הוא חושב שהטוב והרע פנימי לו, אז אתה שולט בזה באופן יחסי, כי אתה שולט באיך אתה חושב וזה וזה. זאת אומרת, הטוב והרע תלוי במה יהיה לי או לא יהיה לי, ומה יהיה לי או לא יהיה לי לא תלוי בי. אז אתה בבעיה. אז לכן הבעיה מעדיף להאמין שצדיק ורע לו רשע וטוב לו, שצדיק טוב לו, שהרשע רע לו, מרבה, אז אני אהיה צדיק. ויהיה לי טוב, תעשה טוב, תקבל טוב, תעשה רע, תקבל רע. זה כאילו זה הרבה יותר פשוט. אז אתה מתלונן, אז למה הצדיק רע לו והרשע טוב לו? אתה הבנת איזה אינטרסים יש לבן אדם להעדיף שצדיק יהיה לו טוב ורשע יהיה לו רע? איזה אינטרסים? לדוגמה. אמרו לי לא, כאילו אם יש מנגנון מסוים שמי שעושה טוב, יהיה לו טוב, אז אמרו לי לא. מדהים, הוא עושה איזה פשלה, הוא רוצה שיוותרו לו. נכון? אבל למה ש... הוא אומר, לא, לא, תוותר לי. אז למה שלא נוותר למישהו שעשה לך רד, אמרו, ניתן לו טוב? הוא אומר, אם זה עליי, אני רוצה שהרשע שתמיד יהיה לי טוב. אם זה על השכן, אני רוצה שרק אם הוא עושה לי טוב, שיהיה לו טוב. אוקיי, אז מה השאלה שלך? אבל לא, התפיסה היא ש... אני מבין ממה שאתה אומר, שבעצם אין הבדל בין רשע וצדיק. אין הבדל? אני אמרתי שאין הבדל רשע וצדיק? מבחינת הטוב והרע, שהטוב והרע הוא פנימי. לא, כפי שאתה הגדרת רשע וצדיק, אין הבדל ביניהם ביחס למה שאנחנו הגדרנו טוב ורע. אם נגדיר שטוב ורע זה פנימי, ונגדיר שצדיק ורשע זה התנהגות חיצונית, אכן אין הבדל ביניהם, אבל זה בהנחה שככה נגדיר צדיק ורשע וככה נגדיר את זה. לא, אבל זה בהנחה. אתה אמרת שאני אמרתי שאין הבדל מצדיק לרשע. אם מגדירים לך את הטוב והרע מבחינת פנימי. ומגדירים שצדיק ורע זה חיצוני, אז אין הבדל. כן, אז מה? אבל אפשר להגדיר צדיק ורע אחרת, צדיק ורשע אחרת. אפשר שצדיק זה מישהו נגיד שאוהב את המציאות, ורשע זה מישהו שלא אוהב את המציאות. אז זה מלא, צדיק טוב, לא רשע רע. אני אומר אבל גם בתפיסה, שאם אני מגדיר צדיק ורשע, מבחינה חיצונית, ואת הטוב והרע מבחינה פנימית, התפיסה הזאת היא שאין הבדל, כאילו בעיניי היא, לא, היא נראית לי לא, לא נכונה, וזו השאלה שלי, למה היא נראית לי לא נכונה? תגיד לי, בן אדם שיש לו בבית נעליים בצבע אפור, או נעליים בצבע כחול, אתה חושב שזה אמור להשפיע על אם יהיה לו טוב או רע בחיים? לא, אבל... אז מה זה משנה אם הוא עזר לזקנה או לא עזר? מה זה קשור בכלל? אז בשביל מה, אבל בעיניי, מעשה כאילו של לעזור לזקנה, נתפס כמשהו שכאילו הייתי רוצה לעודד אותו. אבל זו מסיבה פשוטה, אדוני. ומעשה של לשדות כנעה... אדוני, זה... אדוני, זו מסיבה פשוטה. הסיבה היא פשוטה. כי אתה עוד לא הבנת מה זה טוב ורע. וזה עובד אותו דבר. כי בעיניך לעשות טוב זה לעזור בחיצוני. אז אם הטוב נמדד בחיצוני, במילה גם טוב ורע בעיניך זה חיצוני או פנימי. אתה מלכתחיל, אתה אומר, הוא גרם לזקנה להרגיש טוב. איזה טוב הוא עשה לה? כי הוא מילא לה את הרצון, כי הוא גרם לה לרצות את המציאות, או כי הוא עזר לה ברמה החיצונית? גם וגם. אבל למה הוא עשה לה טוב? מה מהות הטוב? אתה בעיניך, אתה יש, תראה, אין פה מה להסתבך יותר מדי. או שאתה חושב שטוב ורע זה חיצוני, או שאתה חושב שזה פנימי. אם אתה חושב שזה חיצוני, אז ממילא, אם הוא צדיק או רשע, אז אם הוא עושה טוב או רע בחיצוני. אז ממילא, אם טוב לא רע לו, זה בא... אבל הטוב והרע בחיצוני הוא גם משפיע על הפנימי, כמו עם הזקנה. אם אני עוזר לה, אז נכון שזה משהו חיצוני, אבל זה משהו פנימי. באמת? כן.
אני מלא לה את הרצון, אני גורם לה לקבל את המציאות. אבל מההיבט הזה, זה נכון, מההיבט הזה גם כל בן אדם צדיק, גם רע לו, וגם טוב לו, גם הרשע, גם רע לו וגם טוב לו. כי מההיבט הזה הוא בעצם לא עזר לזקנה, הוא רק החליף לה חיסרון בחיסרון. ועכשיו הוא פתר לה איזה חיסרון בחיסרון, ואם הוא שדד את הזקנה הוא יצר לה חיסרון מתוך חיסרון אחר. ובאמת, מה האמת? שבאמת גם הוא יש לו חסרונות. כל בן אדם בעולם יש לו חסרונות ויתרונות. כאילו אין אף אחד שהוא רק צדיק או רק רשע, אין אף אחד שהוא רק טוב לא רק רע. אתה מגדיר, נגיד אם הוא עזר לזקנה, אתה מגדיר את זה כמילה לתת רצון? כן. אוקיי. למרות שיש לך אחר כך עוד חיסרון אחר? לא חשוב. זה כבר משהו שהוא... אבל במה הוא עזר לה? שהוא מילה לתת חיסרון. אם יש לך לכלוך בבית, אם מישהו ממך תנקה לי אותו, ואתה לוקח את הלכלוך מפה, שם שם, עזרת לו לנקות הבית? אני לא מסתכל על זה ככה. אבל מה האמת? כי תמיד יהיה חיסרון, כמו שאתה אומר, אבל כרגע, נכון, אבל כרגע, אני עוזר לב החיסרון על זה כדי להתקדם הלאה. לאיפה? לחיסרון הבא. נכון, אבל זה החיים, בסדר. כל עוד אתה חי, יש חיסרונות. נכון, אז לכן אין אף רשע שטוב לו, כי תמיד יש לו חיסרונות. נכון, אבל עדיין, אצלי בראש, מעשים כאלה, זה מעשים שכאילו אני מסתכל עליהם בתור מעשים חיוביים, שהיית רוצה לעודד אותם. למה היית רוצה לעודד אותם? כי יש לך, אתה בכלל רוצה לעודד אותם, כי לך יש אינטרס שיעזרו לך, אבל זאת אומרת, איך נגרום לאנשים לעזור לי, נפיץ שמועה שאומרת שמי שעוזר לאחרים יותר טוב לו, ואז יהיה לאנשים אינטרס לעזור לך כדי שיהיה להם טוב. אז מה עדיף שכאילו... אתה אמרת, לא אמרתי מה עדיף, אתה יש לך, מה האינטרס שלך, שיעזרו לך בסוף? אמרת, אתה רוצה לעודד אנשים לעשות מעשים טובים, נכון? למה אתה רוצה לעודד את המעשים טובים? בוא נראה שני מקרים קיצוניים. מקרה אחד שכולם עוזרים אחד לשני, בסדר? ואז מה קורה? כל אחד ממלא אחד לשני את החיסרון, צצים חיסרונות חדשים, סבבה? אבל עדיין, עוזרים אחד לשני, ממלאים את החיסרונות, ממשיכים ככה, כל פעם ממלאים. ובמקרה השני, שכולם עושים מעשים רעים אחד לשני, אז כל פעם יש חיסרון, אבל אף אחד לא ממלא אותו. בשני המקרים הגענו לאותו מצב. בסדר, אבל עדיין, איך אתה מעביר את החיים האלה? זו השאלה. זו השאלה של מי? שלי. אוקיי, אז מה השאלה? אוקיי, אז אם מה אתה מעדיף? אתה מעדיף לעודד מעשים טובים? כן. אוקיי, אז אתה צריך לגרום אנשים לחשוב שאם יעשו מעשים טובים, יהיה להם יותר טוב. אז שואל, אבל מבחינת האמת... מבחינת האמת אין קשר. אין שום קשר. אתה חושב שאלוהים טוב לו או רע לו בגלל מה שהוא עושה או עשה או יעשה? לא. אבל מה הגדרה של מעשים טובים גם? תראה, אני רוצה להסביר לך משהו. זה תלוי מה אתה מגדיר, טוב ורע. זה אותו דבר, כי השאלה מה זה מעשים טובים. אני גם מעודד אותך לעשות מעשים טובים, לעזור לאנשים, נגיד, לעשות שלום עם המציאות, ברמה הפנימית. זה מעשים טובים, וההיגיון אומר שאם תעזור לאנשים לעשות שלום עם המציאות, באמת יהיה לך טוב, כי אתה עוזר להם להטמיע משהו שאתה רוצה להטמיע בתוך אחר, נגיד. לדוגמה, כמו שאפשר להביא לכל דבר היפוך. דעתי הגדרה האובייקטיבית של טוב זה כאילו מה נכון. מה נכון לעשות, לא, מה זה טוב, מה נכון יותר ביחס למציאות, מה נכון ביחס למציאות. אני חושב באמת שבהגדרה הזאת, אם אתה עושה טוב, אז באמת יותר טוב, לפי הגיון הזה, אז באמת אמור להיות לך יותר טוב. אם זה מתאים למציאות, למה שנכון לעשות. עכשיו השאלה, אם בן אדם בא, אוקיי, מישהו בא ואונס מישהו, אז בשבילו זה טוב. זה טוב שלא. אם אלוהים נגיד בא, אומר, אני עכשיו מכריח אותו כל בוקר לעבוד, ואם הוא לעבוד, לא יהיה לו כסף טלפון. גם אונס, הוא לא רצה לעבוד, והכריחו אותו לעבוד. מה אתה אומר על כזה דבר? איך אתה מתמודד עם כזה דבר? בוא נשים שני אלוהים בצד. בוא נדבר סתכל על בני אדם. כן, מה איתם? אני שואל, מה שהוא עכשיו אמר? אם נגיד אומרים לאישה, אם לא תשכבי עם הגבר הזה, אף פעם לא יהיה לך ילדים. זה לא אונס, זה לא איום. אני לא רואה את זה. אומרים לי שאת רוצה ילדים מהגבר הזה, את חייבת לשכב איתו. אם לא, לא יהיה לך ילדים ממנו. זה לא אונס. היא רוצה ילדים בלי לשכב עם גבר. אפשר? לא ראית כזה דבר? אתה לא מכיר אנשים שמחפשות בן זוג רק בשביל להביא ילד? מה, לסביות את קרן? לא, סתם, רגילות אפילו. היא מחפשת בן זוג בשביל להביא ילד, זה גם לא סוג של אונס. יכולה גם לעשות הפריה. כמה עושות הפריה? לא הרבה עושות הפריה, נכון? למה היא רוצה דווקא גבר? מסיבות כמה אחרות, זה סוג של אונס, בקיצור, אלא מה, זה אונס פופולרי. טוב, כי זה כולם, כי אין ברירה.
אני חושב שאתה צריך לאכול כל כמה שעות, ואם לא תאכל... אם מישהו חנק אותך, זה תחושה טובה או רע? רע, נכון? ואם אלוהים אומר לך, תקשיב, אם אתה לא אוכל, אתה מת ברעב. למה זה? זה אותו דבר. אני מבין שזה אותו דבר. הבוס שלך אומר לך, אם אתה הולך מהזה, אני לא נותן לך משכורת. זה לא אונס. הוא לא מכריח, הוא לא משפיל אותך. לא, כי אני יכול לעזור בעבודה, אני יכול לעשות שאני רוצה. בחורה שנאנסת באכזריות, זה אין להם, מה יכולה לעשות? אתה יכול באמת לעזור? אז למה אתה לא עוזר? אתה לא באמת יכול לעזור. אני יכול, אם אני רוצה, אני אעזור. בסדר, מי תרצה יכולה? יכולה מה? אתה יכול לעזור? כן. למה אתה לא עוזר? כי אני לא רוצה. למה אתה לא רוצה? אתה יכול ואתה לא רוצה? מה, אתה רוצה לסבול? כי אני יותר, נגיד, פחות סובל מאשר זה. מה? אני פחות, אני יותר נהנה מאשר סובל. מבחינת כאילו השילול. בוא נגיד, דוגמה נגיד אישה שנהנה, היא יכלה לגרום לו להרוג אותה, ללחם בו, ואז הוא יהרוג אותה, ואז הוא לא יכול לנס אותה. נכון? טכנית. יפה. אז מה זאת אומרת? שעדיפה לחיות, אמרה לא, אבל יש לי אילוץ, אני צריכה לחיות, אני מעדיפה להנס. אם לא הייתה יכולה. מה לא יכולה? היא לא יכולה אפילו למות? אפילו למות היא לא יכולה. כן, לא יכולה להביא בו, אם תפס אותה לא אם תרצה, אתה יכול להפסיק לנשום. כן, להתפלא. זאת אומרת ממש, היא בחרה להמשיך לחיות ולהיאנס? תראה, מבית מסוים אתה בוחר לסבול. אתה גם לא חייב לא לרצות את זה. מי הכריח אותך לא לרצות את זה? מישהו הכריח אותך לא לרצות את זה? תראה, אם תשמע, נגיד סיפורים של אנשים שננסו נגיד, יש הרבה פעמים שהיא מספרת שמה שהפריע לה זה בכלל לא אונס, הפריע לה דברים אחרים, הפריע לה שהשפילו אותה, כאילו... לא, אבל לא על האונס עצמו, כאילו זה לא מעניין אותו בכלל, הפריע לה דברים אחרים. כי מה זה אונס? נגיד כאב, זה אומר כאב, נו. אבל... בסדר, אבל דיכוי, יש לך דיכוי בהרבה תחומים בחיים. כאילו, מה עכשיו נזכרת על דיכוי? אלא מה, לא אומר, אבל זה אני לא מוכן. מה ההבדל? דיכוי ברמות אחרות לגמרי. כן, וזה שאתה כל שלוש עוד צריך לאכול, זה לא דיכוי. אתה יודע מה קורה לכם, אתה לא אוכל יום אחד? רוצה לראות את התוצאות? זה הרבה יותר קשה מאונס. תבדוק. תנסה לא לאכול לשתות יום אחד, תראה מה תרגיש. בסדר, אמרתי שוב, אני מדבר על מה שבני אדם גורמים אחד לשני. טוב, אז תמשיך, אז מה השאלה שלך אליה בעצם? אני אומר, שמקלט, אני מסתכל על מעשים של בני אדם, אוקיי? אז אני אומר, עדיין אני מעדיף לעודד את המעשים הטובים, לעזור לזכנה, למה אתה מעדיף לענוף מישהו, או לרצוח מישהו, או לשדוד מישהו. אוקיי, למה? כי ככה זה יתאים יותר לרצונות שלך. אז מה השאלה פה בעצם? איפה השאלה? הוא משתף להגיד המעשים שהוא חושב שזה המעשים הטובים, כל ההגדרות שלו לטוב. כן, למה אני לא יכול לראות את זה כמו שאתה רואה, כמו שאני מבין שאתה רואה את זה? לראות שאין הבדל בין לשדוד לבין לעשות... אני אומר שאין הבדל לשדוד? עוד זה מה שאני חושב? מה? ככה אני הבנתי. אז אתה הבנת את זה. כן. אז מה אתה מבין? מבחינת האמת, אני שואל, מה... שמה האמת? שזה הכל טוב, מה אתה מגדיר? אם תגדיר צדיק, זה מי שעוזר לאנשים, יכול להיות ותגדיר שטוב או רע זה חיצוני, אז לכן יכול להיות צדיק שרע לו ורשע שטוב לו. אם תגדיר צדיק, זה מישהו שאין לו, שהוא אומר רק את האמת, ורשע זה מישהו שמשקר, וטוב זה מישהו שאין לו קונפליקטים פנימיים, ורע זה מישהו שיש לו קונפליקטים פנימיים, אז אין צדיק ורע לו רשע וטוב לו. טוב, למה תגדיר צדיק ורשע? זה הכל. בין הגדרה האוניברסלית, א מה זה צדיק אוניברסלי? תחליט מה בא לך להגדיר. משהו שהוא יותר נכון. יותר נכון, מה יותר נכון? מה? מה זה צדיק אוניברסלי? כן. אני אסביר לך, מה הוא הצדיק אוניברסלי? מה זה צדיק אוניברסלי? צדיק מלשון מה זה? צדק. נכון. מי הכי צודק בעולם? המציאות. למה אנחנו אומרים שהמציאות צודקת? כן, חברה, אתה חייב לאשר את הקו. נכון? Okay. מי צודק? אני אומרים, הלקוח תמיד צודק. מי באמת צודק? הלקוח תמיד צודק או החזק תמיד צודק? החזק תמיד צודק. מי הכי חזק? המציאות. אז מי הצדיק האולטימטיבי? המציאות. מה שהמציאות עושה זה הצדק. אם המציאות החליטה החלטה, זה הצדק. זה הצדק. אני רואה, נמצא לכם סיפור בהקשר. קודם כל, מה שהמציאות מחליטה זה הצדק. בואו נתחיל משם. יש סיפור, בוא נראה נמצא את הסיפור. יש פה המון המון סיפורים. בעיה מציאות. רבי נחמן, הוא ישר כבר, זה, שכח הכל, שכח את השאלה.
כל העניין. הוא שם משהו, הוא רוצה שאנשים. כן, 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 כן. השיחה אחרונה, הבנתי. קדום, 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 זכות. או לקבל שאלות. טוב, איפה שהוא? בואו נמצא לכם את זה. רבי נחמן ניסה לתת דוגמה טוב, מה אתה אומר? תדבר בינתיים, מה אתה מבין? מה שאמרת לעשות בזמן המחנה שלך, לגבי הצדק כן אז אני פשוט טועה מה הצדק אם יש כאילו מושג צדק אלוהי או צדק או מוסר אלוהי. וזה כאילו מה שאני מסביר. ומה האמת? מה אתה חושב? שיש צדק אלוהי, אבל מי מחליט מה הצדק? פעם כשדיבר רבנו מדרכי השם הנעלמים, במניין שאין שום שכל להביא נפלאות דרכי אלוהים, סיפר שהיה יהודי אחד מטופל בילדים. יהודי מטופל בילדים? שהיה סוחר כל שלוש שנים את בית המרזח מהפריץ. והיה דר שם המתפרנס מזה. וכך היה סוחרו שנים רבות. ובכל שלוש שנים, כשנגמר הסחירות, והכריז הפריץ על סחירות המרזח, לא סחרו אף אחד, אפילו מהנוכרים. כי ידעו שהיהודי הזה הוא עני ומטופל בילדים, ורחמו עליו. כדעו שזה מקור פרנסתו. אולם, שנה אחת בא יהודי אחד, יהודי עוד, והפריז על הסכום, וסחר הוא את בית המרזח. אמר, אני עכשיו... לדפוק אותו, והפריס על הסכום לסחרור את בית המרזח, ונאלץ היהודי העני לצאת משם באמצע החורף עם בניו הקטנים. היהודי הזה, שסחרו, היהודי הזה שסחרו לא היו לו שנים רבות ילדים, ובאותה שנה שסחר את בית המרזח, וכיפח את העני, נולד לו בן זכר. עכשיו, זה ששכר את בית המרזח, לא היה לו ילדים, בדיוק כשהוא שכר את בית המרזח, היה לו ילדים. והיה הדבר לפלא, שלא יודע שעשה עוולה לעני כזה, הוא זכה לבן זכר לאחר שנים רבות שלא היו לו בנים. וסיים רבנו ואמר, וכך מנהיג הקדוש ברוך הוא את עולמו. כך האלוהים רוצה. או במילים אחרות, אל תחפש צדק. או במילים אחרות, אל תחפש את הצדק שאתה מחפש. עכשיו, יש עוד סיפור שרבי נחמן סיפר. שסיפרנו כבר פעם, אני אספר אותו בקצרה, על ההוא שנכנס לעיר, הראה את הדלי של העשיר ושל העני, הלך לקמצן, לא, סליחה, של הקמצן ושל הנדבן, הלך לקמצן, אמר לו, תן לי אוכל, אמר לו, תעבוד, אני אתן לך אוכל, עבד, שלח אותו לנדבן. בא לנדבן, אמר, כמה התאמצתי בזה, הנדבן אמר לו, תקשיב, אכלת בחינם, אתה עובד בחינם. אז רבי נחמן אמר, תקשיב, מה שאתה מקבל זה בכלל לא קשור למעשים טובים שלך. אין קשר בין הטוב שיש לך, למה עשים טובים שם? זה גם תפיסה ביהדות. יש את הסיפור עם רבי עקיבא, שהוא הולך, כאילו, שהוא הלך בדרך, ואז הוא הגיע לאיזה מקום, הוא ראה שם... יש עוד סיפור על רבי עקיבא, אתה מכיר את הסיפור? יש לי סיפור. שסרקו את בסופו מסרקות של ברזל. נכון. ואז אמר משה רבנו אמר, למה צדיק מרע לא רשע וטוב? נכון, נכון. לא, אני לא, אבל הסיפור שאני רציתי לסיפור על רבי עקיבא, דומה למסתיר מה שבאת לך עכשיו, שהוא כאילו מגיע למקום, הוא רואה שאנשים שם רעים נגיד, אז הוא אומר להם, אני מברך אתכם שיהיה לכם הרבה מנהיגים, יצאו לכם הרבה אנשים, כאילו רבנים גדולים וכאלה. והיה איתו מישהו, זה תלמיד שלו, מישהו שלח איתו, ואז כאילו בדרך כלל עושים, הם רואים עוד כמה דברים, וכאילו כל מיני דברים שרבי עקיבא מתנהגים בצורה מסוימת, והוא לא מבין כאילו למה הוא עושה בדיוק ההפך ממה שכאילו היה מצופה ממנו. נגיד למשל את זה שהוא בירך את האנשים האלה בעיר הזאת, שיהיה להם הרבה מנהיגים, אז הוא אמר, כי זה לא טוב שיש הרבה ראשים, הרבה מנהיגים. אוקיי. כי הקדים יריבו ביניהם. אז ואז הוא אמר לבסוף שככה כאילו גם השם כאילו מנהיג את העולם, שכאילו עושה דברים שכאילו לנו לא נראים הגיוניים, אבל אם היינו מבינים... טוב, מה אתה בא לומר בזה עכשיו? מה שבא להגיד זה... מי זה הצדיק האוניברסלי? תראה, בסופו של דבר אתה צריך ליישר קו רק עם ישות אחת. הישות הזאת קוראים לה המציאות. בסוף, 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 אתה צריך לדעת שאתה והמציאות לא בסכסוך. כל השאר סיפורים. יש מציאות, יש מציאות. אתה צריך לדעת שאתה והמציאות, אין לך שאלות על המציאות. כל השאר מה שאתה רוצה, תעשה. אין עדיפות לעזור לזקנה מאשר
מה אתה חושב, שמה אלוהים מעדיף שתעשה? שתעזור לזקנה? אז למה הוא לא עוזר לה בכוחות עצמו? הוא צריך אותך, שלח אותך לעזור לזקנה, הוא לא יכול לעזור לה שהיא תהיה לה כוח בידיים, הוא צריך לשלוח אותך לעזור לה. עכשיו תגיד, אלוהים רוצה שאני אעזור לזקנה. אולי הוא רוצה שאני את הבחירה פה באמת, שאני אראה כאילו... למה שהוא רוצה שתהיה לך בחירה? אלוהים רוצה, מה חשוב יותר לאלוהים, שלזקנה יהיה טוב או לא לעשות עליך איזה משחקים? זה כפי שיקולים, הנה, זה כמו הסיפור שאמרת, שיקולים שאנחנו לא מבינים אותם, של אלוהים. מה? זה שיקולים שלנו לא נראים הגיוניים. או שאנחנו לא מכירים את כל המכלול ה... תבין משהו פשוט, אם אתה רוצה להיות שבע, מחויב, לא מחויב, אם אתה רוצה להיות שבע, אז כנראה שאתה תגיד שאם אתה שבע זה טוב, אם אתה רעב זה רע. ואז כנראה שאתה תגיד שמי שעוזר לך, להיות שבע הוא טוב, ומי שעוזר לך... מי שגרם לך להיות רעב רע, מזה מתחיל כל הסיפור. נכון, מסכים עם זה, מסכים עם זה. ולכן אתה מגדיר צדיק, אחד שעושה לך טוב, חיצוני, ורשם. אני רק אומר שממה שאני מבין, ממה שמדברים פה, שנגיד לדוגמה, יש לי הזדמנות לגנוב ושאף אחד לא ידע מזה, אוקיי? בסדר? לגנוב במקום הזה עשה לי טוב, באותו רגע, ואתה אומר, כאילו, כמו שאני מבין... באותו רגע או גם אחר כך? גם אחר כך. אוקיי. אז לכאורה, למה לא לגנוב? אם נגיד לדוגמה יש לך אפשרות, נגיד, לשדוד מישהו שחלש ממך, אתה עושה את זה? או זה לא מוסרי בעיניך? בעיניי, אני אישית, בעיניי כן. זה לא מוסרי, אבל יש אנשים שעושים את זה. אה, חכה, אבל לנצל החולשה של מישהו ולשדוד אותו, זה לא מוסרי, נכון? כן. יפה. ואם נגיד עכשיו יכולת לקחת עליו המשכורת, היית לוקח? לקחת עליו המשכורת? כן, לקבל עליו המשכורת, היית לוקח? נגיד? כן. למה? אתה בעצם שודד. את הבוס שלך, אין לו ברירה, הוא חייב לתת לך משכורת. למה? אני לא מסכים. אתה מנצל את החולשה שלו. למה אתה חושב שהוא מסכים? כי הוא כל כך אוהב אותך, או בגלל שפשוט אין לו ברירה, אז אתה מנצל את החולשה שלו. אבל הוא מחר. הוא לא יכול לבחור. אנשים שודד ממנו, הוא אפילו לא יודע, יכול שהוא לא יודע, ואני שודד אותו. נו, אז הבוס שלך גם מעדיף אולי שלא, שהוא לא ידע. אתה יודע עכשיו איזה מדוקה, הוא אומר, אה, כמה משכורת אני משלם לו, אין לי ברירה. נכון שאתה מסכים? ברור שהוא מסכים, כיוונת לא יקדח. זה אקדח, ואנחנו לא נפטר אותי, נראה מישהו אחר. תאמין לי שמוע יכול לעשה את זה. אתה יודע למה הוא לא עושה את זה? כי הוא לא חושב שהוא יכול. זה לא משנה, כל עד יש לו את האפשרות לבחור. תגיד לי, שאתה עכשיו קונה מוצר בשוק, שאתה קונה מוצר, לפי מה נקבע המוצר? ומנצלים את החולשה שלך, רואים כמה הוא חלש, כמה הוא יהיה מוכן לשלם, לפי זה תוקעים לך את המחיר. הכל פה זה ניצול של חלשים. אלא מה? שיש ניצול של חלשים ממוסד, ויש לא ממוסד. אתה כל הזמן אתה שודד אנשים, אתה כל הזמן מכוון לאנשים אקדח לרחת. אם אתה נתפס פסק כזאת שאני תוכל, אתה יודע, לפלח משהו באיזשהו מקום, ואף אחד לא עושים להם לזה, אז אתה לא חושב. אם לא יהיה בזה שום רע, יהיה בזה רק טוב, אז כן, אבל מה האמת שלא יהיה בזה שום רע? מה רע יהיה בזה? אתה תשאל את עצמך, אתה אדם מוסרי, תמצא מה רע בזה. כמו רובין הוד למשל. רובין הוד, למשל. נו. אז, מה אתה רואה לדבר בשביל? יש להם, תראה, השאלה מה אתה מגדיר טוב ורע, עוד פעם, השאלה מה אתה מגדיר טוב ורע. תראה, יש אנשים שהם טוענים שהם מוסריים, אבל בסוף מתברר שהמוסריות שלהם זה רק שכר ועונש. שהוא אומר, אם לא יתפסו אותי, מאוד מוסרי, אבל אם לא יתפסו אותי, אתה מבין, אבל יש מוסר זה מעבר, מוסר זה אני לא רוצה לעשות משהו שאני לא רוצה שיעשו לי כמודל, כעיקרון נגיד. בלי קשר לכלום. נגיד, אני אתייחס למישהו אחר כמו שהייתי רוצה שיתייחסו אליי, ואני לא אעשה לאחר את מה שאני רוצה שיעשו לי, לדוגמה. ואז זה לא קשור, כמו נגיד שלא היית רוצה שידפקו אותך כי אתה חלש, אל תדפוק מישהו אחר כי הוא חלש. וזה לא קשור בכלל לענישה חיצונית כזו אחרת, כי הענישה היא פנימית. יש לך מנגנון ענישה פנימי שיגרום לך להרגיש רע עם עצמך שעשית משהו שאתה חושב שאתה לא רוצה לעשות אותו, לדוגמה. הבנת אותי? העונש הוא לא בכך רק חיצוני. יש גם עונש פנימי. לכן שאלתי אותך קודם, אמרתי לך, אם זה לא יגרום לך להרגיש רע בכלל, כי יכול להיות, נגיד שאם אתה תעשה דבר רע, שדבר שאתה חושב שהוא רע, אחר כך יהיה לך יסורי מצפון, אחר כך יהיה לך פחדים, יהיה לך זיכרונות רעים. יש אנשים שאומרים את זה. אבל מי שאין לו את זה, הוא עושה את זה בכל מקרה, הוא לא שואל בכלל מה לעשות, הוא עושה את זה. נכון, וזו השאלה שבדיוק, האם בן אדם כזה, הוא כבר אין שכר ועונש, כאילו אין... אני אמרתי שאין שכר ועונש. אני שואל, האם אין שכר ועונש? ועוד איך שיש שכר ועונש, עכשיו יש שאלה נוספת, האם יש שכר ועונש או לא? כן. מה ההוכחה שיש שכר ועונש? מה ההגדרה שיש שכר ועונש? כי יש טוב ורע. אבל מי אמר שזה שכר ועונש? אולי זה לא קשור לשום דבר.
אבל מה זה שכר ועונש? שכר פירושו טוב בגלל סיבה, עונש בגלל סיבה. עכשיו, מה זה טוב ורע? אם יוצאות כרצונך, אם היא לא כרצונך. האם זה בגלל סיבה או לא? זה בגלל סיבה, ולכן השכר ועונש. מה ההוכחה של שכר ועונש? מה ההגדרה של שכר ועונש? שכר זה תגמול טוב תמורת משהו. אז במילה, תגדיר אותו כטוב, כי הוא יצר לך טוב. מה זה עונש? דבר רע שקורה בגלל משהו. עכשיו, בוא נגדיר טוב ורע. טוב זה כשהמציאות כרצונך, רע זה כשהיא לא כרצונך. אוקיי, עכשיו, האם זה שהיא כרצונך או לא כרצונך, זה תלוי במשהו או לא? אם זה לא תלוי בכלום, אז לכן אין שכר ועונש. אם זה תלוי במשהו, אז אין שכר ועונש. מה מתברר? שכשטוב לך, זה שכר על זה שנצמדת לאמת, על זה שלא שיקרת, על זה שקיבלת את המציאות איך שהיא, על זה שעשית שלום במציאות, על זה שפתרת קונפליקטים. עונש זה הפוך. עונש זה, אם עכשיו נגיד רע לך, זה עונש. עונש על מה? על זה ששיקרת, על זה שהסתכסכת עם המציאות, על זה שהעברת ביקורת על המציאות, תעביר ביקורת על המציאות, תחטוף עונש, תקריא לך רע. אוקיי, אבל נגיד... עכשיו, למה המודל הדתי של שכר ועונש הוא פגום? כי הוא בעצם אומר שכאילו אלוהים נותן שכר ועונש בצ'קים דחויים. כאילו אומר, אין בעיה, אני ארשום על פנקס, אנחנו נעשה חישוב פעם בשנה בראש שנה, פעם אחר כך נעשה לך חישוב דחויים ביום כיפור, נעשה שקלולים, אבל אחרי המוות זה יהיה הסגירה הסופית. עכשיו, מה האמת? שאם אלוהים הוא מקצוען, אז הוא לא כל דבר לדחות בדחויים, תן עכשיו, במקום. אומרים, לא, אבל אם יהיה במקום, אז לא תהיה בחירה. אבל למה זה בלוף? כי אלוהים הוא מספיק מתוחכם, שהוא גם יכול לתת לך את השכר ועונש במקום, וגם לתת לך בחירה. ומה האמת? שזה מה שהוא עושה. השכר ועונש זה במקום. אם טוב לך זה שכר, אם רע לך זה עונש. זה השכר ועונש, וזה במזומן. אם אתה תעיז על משהו שקורה, להגיד שהוא לא טוב, ושאר תקבל עונש. משהו שקורה, תגיד הוא טוב, ושאר תקבל עזרה. עכשיו, וזה באותו מקום, ואף על פי כן יש לך בחירה. זה לא סותר, גם יש לך בחירה וגם יש שכר ועונש, וזה תמיד בזמן אמת. אני מסכים לך עם מישהו יותר רם שהזוג נגד רצונו, אז זה העונש שלו כאילו שמורי שרק, יפה. עכשיו, אבל אנשים ש... נגיד דיקטטורים גדולים שהיו, אוקיי? שעשו מה שהם רוצים. נגיד אסד כזה. כן. לא, אבל... הוא חילוני, הוא מקבל שכר. בסוף אלה שנלחמים בו, הם מקבלים עונש, הם דתיים בכלל, הם יותר מאמינים באלוהים ממנו. לא, אני לא מדבר על אסד. נגיד דיקטטורים שכל החיים שלהם שלטו. נגיד קדאפי. או מלכים שכל החיים שלהם שלטו. נגיד נבוכדנצר. זה מה שבסוף הם מקבלים את העונש. נגיד קדאפי, לא? שמתו בסביבה טובה. אוקיי. לא שבסוף מרדו בהם וזה. לקראת עוד גדולים, מלאכים, whatever. שכם מתו לא מרעלה ולא מזה, מתו בזה. זה יותר מה. כמו מי נגיד? מי גוגל. תחפש, נו מישהו. נגיד שיש. ושהוא היה דיקטטור? וכולם אהבו אותו? איך הוא מת מסביבה טובה? יכול להיות דיקטטור שהיה חלש ושלא חיסלו אותו. למה זה מת מסביבה טובה? מת מסביבה טובה זה מת מאיזה מחלה או משהו. אם הוא דיקטטור, אנשים שונאים אותו, אז אם הוא חולה, ימרדו בו. איך סטלין לב? לא, נגיד... אתה שמעת מה אמרתי? אני שמעתי. ברמה הלוגית, אם שונאים אותך, תראו שאתה חלש, יחסלו אותך. לא, אבל הוא נגיד מלאכים... אלה הם כן אוהבים אותך, או אוהב אותך. לא, אבל יש את הסביבה. לא הרבה שליטים שכן אהבו אותם, מגינים את זה. הסביבה לא אוהבת אותך. אותו דבר, אם אתה חלש, ישר למישהו יחסל אותך גם בבני המשפחה. ישר למישהו יחסל אותך. אלה אם כן, יש לו אינטרס להשאיר אותך בחיים בשביל לקבל פנסיה. נגיד לדוגמה, אריאל שרון, יש אינטרס שישאר חי. לקבל פנסיה כל משפחה שהוא קבל את פנסיה, יש אינטרס. אבל אם אין אינטרס לשמר את המת, אז אתה יודע, אז הם מורידים אותו. מה, הבן של המלך לא מורד במלך? אם דיקטטור, גם המשפחה שלו שונאים אותו, השומר ראש לא שונא אותו, הרמטכ"ל שונא, מישהו שונא אותו. אתה לא יודע מה קורה בעולם, זה תמיד ככה. אם אתה דיקטטור, אתה מסוכסך גם עם הקרובים. הנה, מלך ירדן. מלך ירדן, עושה מלך ירדן. הוא מת עם את הרגילה, חולי, מה? הבן שלו מלך אחריו. איך אתה יודע שזה מיתה רגילה? אולי הרעילו אותו. לא, הוא לא היה דיקטטור. זה דיקטטור. זה עוד חוק אפשר. טוב, אז מה השאלה שלך? נו, אם הוא דיקטטור, נגיד שהוא דיקטטור, אז עכשיו המטרה של דיקטטור, תגדיר דיקטטור. לא, אני מדבר בכלל על העניין הזה של משהו. אם אתה דיקטטור, אבל אתה גורם לאנשים לחשוב שאתה רחמן. אתה דיקטטור או לא? אתה לא יודע מה הגדרה של דיקטטור, לא? אני אומר, אנשים שעשו ככל העולה למשם, בסדר? כל מה שהם רצו, עשו. מבחינת כאילו, שלטו בעם שלהם, גמרו להם לעם שלהם. כמו שלמה מלך, שאמר, אבי יסר אתכם במשהו? הבן שלהם. הבן שלהם, כן. אז אני אומר, האנשים האלה עשו מה שהם רוצים. נכון, הם הציעו אתכם לרצונם. נו. אבל עדיין... המציאות התאימה לרצונם בדברים מסוימים. כל פעם שהוא סר על האזרחים, הוא גם נכנס לחרדה שלא יחסלו אותו. מה חשבת? מה חשבת? שזה בחינם? לעשות רע לאחרים זה בחינם?
באותה מידה? באותה מידה. הוא מרגיש את העונש שלו באותה מידה? אבל לא בהכרח בגלל שהוא עושה להם רע, מסיבות אחרות יכול להיות. נגיד שהוא עושה רע לאחרים, ואז הוא נכנס לצער על זה שבעבר הוא לא הצליח לעשות להם רע. או נגיד על זה שהוא לא עושה להם מספיק רע. או נגיד הוא נכנס לדיכאון מזה שהוא לא עוד יותר חופשי לעשות מה שהוא רוצה, כי גם הוא יש לו גבול. מה השורה התחתונה? שורה התחתונה יש מציאות, אתה צריך לדעת שאיתה אתה בסדר. אם מישהו מתלונן עליך, קודם כל תבדוק, אני מול המציאות בסדר? אני יש לי תלונות על המציאות, אם יש לך תלונות על המציאות, אין לו בעיה. זהו. עכשיו, בדרך כלל שמישהו מתלונן עליך, בדרך כלל גם הוא יש לו תלונות על המציאות בכלל, בלי קשר אליך. לכן לא צריך לקחת את זה ברמה האישית. כשמישהו מתלונן עליך, אתה צריך לדעת שהוא מתלונן גם על עצמו. גם את עצמו הוא לא אוהב, לא רק אותך. איך הוא לא אוהב אותי, אבל גם את עצמו הוא לא אוהב. אתה צריך לדעת שאתה מול המציאות בסדר. יש לך תלונות על המציאות? אם לא, אם אין לך תלונות על המציאות, אתה מושלם. מצד המציאות לפחות. מי מחליט מה האמת? המציאות. המציאות תחליט לך מה האמת ואתה צריך להשאיר את הקו. זה לא באמת האמת, כן? אבל זה העיקרון. יש מציאות? המציאות לא מחליטה מה האמת, אתה מחליט מה האמת. אם לא תאמין שיש הבדל בין שני, אין לך שום שאלה בכלל, אין שום בעיה, שום קונפליקט, שום פרדוקס. אם אתה תיקח אחריות, גם לא ילך לך. תגיד, אני עושה לעצמי רע, אני עושה לעצמי טוב. פשוט כל פעם שהמציאות נגד רצונך, תרצה אותה איכשהי. ואם אתה חושב שזה לא בשליטתך, אז תיכנע, תפסיק להילחם. טוב, מה לא ברור לך אדם בנושא הזה? אם אני רואה הזדמנות, נגיד, שאני יכול לעשות משהו שעד היום נחשב בין הערה, כמנסה של רשע. אם אתה נגיד יכול לגרום לבוס שלך לקבל עליו במשכורת, שייתן לך עליו במשכורת, אתה יכול לאלץ אותו, להגיד לו, אם לא אני מתפטר, והחברה תיפול. נגיד, היית עושה את זה? כן. מה ההבדל מלשדוד מישהו ברחוב? עדיין, אבל את זה אני אעשה ואת זה אני לא אעשה. למה? אני חייב ליפול. למה? כי זה החברה המושחתת שאתה חי בה, אמרה, טוב, טוב, זה בסדר, זה כולנו זה, אבל זה לא, זה לא בסדר. אז מה הרעיון? הרעיון לשנות את החשיבה ככה שאני... מה הרעיון? רעיון של מה? אני אתן לך תשובה נוספת, בסדר? תקשיב טוב, לך יש רצונות או אין לך רצונות? לך יש עדפות של טוב ורע חיצוניות או לא? תקשיב. זו שאלה, האמת שהרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד פעמים שאלו אותה, אני נתתי לה תשובה הרבה פעמים, ואני אתן את התשובה עוד פעם. הרבה אנשים מפחדים, אם הוא יבין שאין הבדל בין טוב לרע, הוא יתחיל לעשות רע לאחרים. למה בן אדם אומר, הוא מפחד שאם הוא עושה טוב, שאם הוא לבדים טוב ועשה רע לאחרים? כי הוא מפחד שבסוף זה עושה לא רע. אם היית בטוח, ב-100%, שלא יהיה לך רע במשהו שתעשה, לא היית שואל מה לעשות. אף אחד פה לא נדבן כל כך, אף אחד לא באמת אכפת לו מה עושה לך, אין אכפת לך לעשות לעצמך. עכשיו תסתכל משהו פשוט. בוא נסביר לך משהו פשוט, איך המוח שלי לפחות עובד. זה מאוד פשוט. אתה יש לך בחירה. אתה יכול לקום בבוקר, להגיד, לא אכפת לי מה קורה לי, כאילו לך, זאת אומרת, ואם אמרת לא אכפת לי מה קורה לי, פירושו, לא אכפת לי להישרף, לא אכפת לי להיחנק, לא אכפת לי להידרס, לא אכפת לי להיפצע, לא אכפת לי, אם באמת לא אכפת לך, אתה באותו רגע, אתה אוטומטית אתה תלך ותעשה מה שאתה רוצה, אוטומטית. אוטומטית תלך ותעשה מה שאתה רוצה. למה? כי אין מי שיגביל אותך. כי אין לך רצון, מי בסוף מחליט לך מה לעשות? הרצון, אם באמת לא אכפת לך מכל תוצאה שהיא, אז אתה באמת בלתי מוגבל, הפכת רגע, אני כאילו... לא אכפת לי מה התוצאה, אני עושה מה שאני רוצה. עכשיו, אלא מה? כשבן אדם קם בבוקר, והוא אומר, אני משחק משחק. מה המשחק אומר? במשחק אני אומר שאני לא רוצה שיקרה לי ככה, ואני כן רוצה שיקרה לי ככה.
זה טוב וזה רע, חיצוני, לא פנימי, חיצוני. ברגע שהגדרת חוקי משחק, על מה מבוססים חוקי המשחק? על, על זה שאתה מאמין שזה טוב וזה רע, אני מאמין שלהיות בריא זה טוב, אני מאמין שלהיות חולה זה רע, אני מאמין שאם יש לי כסף זה טוב, אני שאם אין לי כסף זה רע, אני יכול לחולה, זה מה שאתה מאמין עכשיו. האמת היא שיש לך אינטרס שכמה שיותר אנשים יאמינו בזה. כאילו יש לך אינטרס לגרום לאנשים לשמור על האינטרס שלך. אוקיי? אתה איתי? עכשיו. עכשיו, מה אני בעצם בא לומר? שמה ששומר עליך מלעשות רע לאחרים, זה הטוב הרע שיש לך במוח. זאת אומרת, אתה אומר, זה המשחק. זה המשחק. עכשיו, איזה משחק עדיף לך? שכל אחד ינסה לטרוף את השני או לא? איזה משחק עדיף לך? עדיף לך שלא כל אחד ינסה לטרוף את השני, למה? כי אם כל אחד יטרוף את השני, זה גם יטרפו אותך. עוד פעם, אם אין לך רצונות, לא אכפת לך מכלום. אם יש לך רצונות, אז מה עדיף לך? משחק שלך מנסה לטרוף את השני או לא? עדיף שיהיה משחק שישי, ולכן אתה שוטף לעצמך ולסביבתך את המוח, שזה עושים וזה לא עושים. למה ככה? אמונה. אז ממילא זה גם מגן עליך מלעשות רע לאחרים. אתה מבין מה אני אומר? נגיד שעכשיו אתה צריך לשכנע ילד לא לעשות רע למישהו אחר. איך אתה משכנע אותו לא לעשות רע למישהו אחר? אתה אומר לו, ומה יקרה אם עשו את זה לך? היית רוצה שעשו את זה לך? בסופו של דבר, ככה אתה מסביר לו, אין דרך אחרת להסביר לו. אתה רוצה שלך יקרה ככה? ואם יעשו לך, אבל אם אתה תעשה לו, מחר הוא יעשה לך. אתה מבין, ככה זה עובד, ככה זה עובד מצד האמת. אתה הבנת אותי? מה הבנת? אתה מעדיף להאמין שזה טוב וזה רע, ושעושים ככה ולא עושים ככה, ושככה זה יהיה, ושככה זה ברור, וכך יהיה לך יותר טוב. למה? כי אם אתה מתחיל לזגזג, מתישהו גם מתחילו לזגזג עליך. אתה מבין? אם אתה תתחיל לעשות דברים לא בסדר, איכשהו בסוף זה יפגוש אותך גם כן. זה מגדיל את הסיכוי שזה יפגוש אותך. אם היית בטוח ב-100%, שאם אתה תעשה משהו ב-100%, שלא יהיה לך מזה אפילו טיפ-טיפה של רע, אפילו אין אופציה שיהיה לך מזה רע, ורק יהיה לך מזה טוב, היית עושה את זה. אבל אני אתן לך דוגמה, נגיד, יש נגיד בינם נגיד שיכול לבוא לטיפול, נגיד לכאורה מישהו שבא, שהוא נגיד עשה משהו שהוא חושב שזה רע מלפני כמה שנים, הוא לא פגע באף אחד, רק הוא עשה איזה משהו שחברתית זה לא מקובל, והוא עכשיו אחרי כמה שנים פתאום מתעוררה לו חרדה, מה יקרה אם מישהו יגלה מה הוא עשה, מה יקרה אם במשפחה שלו יגלו את זה ואז הם ינדו אותו, נגיד. תבין עכשיו, זאת אומרת שהוא עשה שזה השלכה אחר כך. מה אני בא להגיד ואני מסביר את זאת פעם, אם אין לך רצונות, אין שאלה בכלל מה תעשה, כמעט משנה מה תעשה. בהנחה שיש לך רצונות, אתה בודק לצלך איזה צורת חיים אני חושב שתיתן לי יותר להשתתף פה במשחק בצורה תקינה. והנחת עבודה אומרת שאם אתה רוצה להשתתף במשחק, אתה יודע שאם תעשה ככה יקרה ככה, תעשה ככה יקרה ככה, אז אתה מעדיף לשטוף לעצמך את המוח ולשטוף לסביבתך את המוח, שזה עושים וזה לא עושים, כי ככה זה ישמור על חוקי המשחק הנורמטיביים במרכאות. אתה הבנת? מה הבנת? אז מה התשובה באמת? אז מה התשובה בעצם? מה הייתה השאלה ומה התשובה? השאלה הייתה אם יש כאילו טוב ורע אוניברסלי. אוקיי, מה התשובה? התשובה היא שמתן האמת לא, אבל יש פה שיקולים נוספים. מצד איזה אמת? המוחלטת. המוחלטת, לא מצד האמת. מצד האמת מוחלטת. מוחלטת. לא, אם ברגע שאמרנו מצד האמת מוחלטת, אז היא כבר לא מוחלטת כי היא סוג של אמת. אוקיי, מצד האמת מוחלטת אין טוב ורע, אה? כן, אוקיי. במשחק, כאילו במשחק שלנו, אז יש פה באמת האינטרס שכאילו אני לא רוצה שיעשו גם לי רע, לכן אני מעדיף כאילו להגיד שאני אעשה טוב לאחרים ושכולם יעשו טוב לאחרים. בדיוק, בוא נשמור על כללים, נחוקק חוקים, אחד ישכנע את השני שככה צריך לעשות, שזה עושים וזה לא עושים, וככה זה מגדיל את הסיכוי שלך יהיה יותר טוב. אז עדיין מעודד אותי, אני מרגיש שזה עדיין מעודד אותי לעשות דברים שעד היום חשבתי שהם רעים. הפוך. אתה מתכוון לומר שזה יכול לעודד אותך. זה גם יכול לעודד אותך להפך, זה גם יכול לעודד אותך להיות יותר מוסרי. למה? כי אתה מבין בהיגיון שאם זה החוקים, אז אני רוצה להיצמד לחוקים, כי אני משחק משחק. אתה מבין, מי בדרך כלל מנסה להיות לא בסדר עם אחרים? אם אני אחדד את זה, אז כאילו איך שאני מבין את זה עכשיו,
נגיד עכשיו הייתי חושב שיש משהו אלוהי שאומר לי לעשות ככה ולא לעשות ככה. עכשיו אני מבין שזה כאילו... ולמה הקשבת לאלוהים? כי לא רצית להסתבך איתו. נכון. בסדר, אז מי בסוף החליט, מי בסוף החליט מה תעשה? אתה. כי אתה דאגת לאינטרס שלך, לא לאלוהים. כן. ועכשיו, מה גם לאינטרס שלך? כן, אבל עכשיו אני מבין שזה רק אינטרס שלי. קודם זה רק אינטרס שלך. קודם חשבת שתשרף בגיהנום. עכשיו אני לא אשרף בגיהנום. תשרף מול התסביכים שלך בנפש, בפנים. הם ישרפו אותך, לא גיהנום, הם הגיהנום. עכשיו בוא אני אגיד לך עוד נקודה למחשבה. הרבה פעמים בן אדם פוגע באחרים בגלל שהוא לא שלם עם זה שהוא בוחר לשחק את המשחק. זאת אומרת, לדוגמה, אני אתן דוגמה. לא יודע אם אתם זוכרים את הסיפור על ההוא שבא פעם, לטפל בו על הקטע שהוא גונב. היה איזה מישהו שהוא גונב והוא רוצה לשכנע אותו לא לגנוב. עכשיו מה היה בסדר? עכשיו מה השכל שבא דבר? זה כאילו, והיה לו בדיוק את אותו סיפור. היה לו בדיוק את אותו סיפור, שהוא כאילו נגיד נמצא בחנות והוא חושב שלא רואים אותו, אז הוא לוקח וכו' וכו'. עכשיו מה מראות הדבר? עכשיו אם אתה כבן אדם, אתה כל הזמן חי בתסביך של אין לי את מה שאני רוצה, אז הבן אדם מחפש את הפרצה, אוקיי, איך אני יכול לעשות מה שאני רוצה ופחות זה, אבל אם אתה מראש אומר, אני מקבל על עצמי, ועוד בחוויית צמצום, אז במילה, גם אם יש לך משהו שאתה יכול להשיג אותו, אתה עדיין אומר לו זמן, אני לא חייב להשיג אותו. לא חייב להשיג אותו, כי זה, ואני אגיד לך יותר מזה, כי זה גם לא מעניין אותך להשיג אותו, מבית מסוים, למה זה לא מעניין אותך? כי אתה אומר, כי אם אני באמת רוצה להשיג אותו בלי מאמץ, אז אני גם לא צריך אותו, אני כבר יכול למלא את הרצון שלי בפנים, למה אני צריך להשיג את זה משם? כל המודל, זאת אומרת, לא, אני בוחר לשחק משחק, והמשחק אומר שאני אשיג את המטרה שלי רק אם אני אתאמץ. יש לך פחות דחף לעשות קומבינות. עוד פעם, אם פה אתה לא משוחרר בראש, ואתה מרגיש שהמציאות נכפית עליך, ושהמציאות נגד עצמך, שנכפית עליך, אז תמיד הבא מחפש את הפרצה, איפה אני יכול לדפוק מישהו, איפה אני יכול לרמות מישהו, למה? נגיד, אני אגיד שעושים עוקץ. למה הוא עושה עוקץ? כי יש לו, הוא חושב שאם לו כסף יהיה יותר טוב. אז כמובן ננסה לנפח את הכסף שיהיה לו יותר טוב, אוקיי? אבל זה בגלל שלא טוב לו עם עצמו. אבל אם בן אדם, נגיד, בן אדם מגיע למצב שהוא יודע למלא את הרצון שלו מבפנים, והוא אומר, אם אני רוצה, אני יכול לרצות פשוט איך שהיא לא חסר לי כלום. עכשיו הוא בוחר לשחק משחק, אז חלק מהמשחק זה להתמודד עם קושי. אז סתם לקחת את הכסף פעשני, אתה לא מתאמץ, אז מה עשינו בזה? יש מצב שתביא בן אדם, שלא רק שהוא לא ישדוד מישהו אם לא יקרה לו עונש, גם אם יהיה כסף על הרצפה, יכול להיות שיגיד, אני לא רוצה לתקוף להרים אותו. אפילו הוא יגיד לו, אני רוצה ללכת לעבוד ולקבל את זה תמורת עבודה. למה? כי זה המשחק. כי אם אני אקבל את זה בחינם, אז אני גם לא צריך את הבחינם, אני כבר יכול לרצות את המציאות וזהו. מה ההבדל בין זה לבין עבודת המידות שיש ביהדות? אין הבדל. זה אותו דבר. כשפה זה למתקדמים, סתם, איזה שאלות עליה? רגע, אבל אתה הבנת מה אמרתי קודם? אני מסביר עוד פעם, שדווקא הרבה פעמים הדחף לדפוק על אחרים, ובגלל שאתה כאילו מרגיש, או הנה, אני מצליח להיות אולטימטיבי, אני מצליח לשלוט במציאות, יש לי את החופש, כמו שדיברנו על הבחינם, יש לי את החופש להשיג משהו שלא מגיע לי, אני יכול לקבל משהו בלי להתאמץ. אבל כל זה דחף שנובע מרגשי נחיתות, מזה שאתה לא השלמת עם זה שאתה משחק משחק. אבל אם אתה השלמת עם זה שאתה משחק משחק, ואתה בוחר לשחק את המשחק, זאת אומרת, אני בוחר לצמצם את עצמי שאפילו אם תהיה לי אפשרות לקבל את כל מה שאני רוצה בלי להתאמץ, אני לא רוצה לקבל את זה, אני רוצה להתאמץ ולקבל את זה. כי זה, למה לא מברא את העולם? אותו שאלה, אני אסביר לך, בהנחה שאתה רוצה לשחק משחק, זה בעצם להגיד, אני רוצה להשיג את המטרות שלי רק אם, אני רוצה להתנות את האושר שלי בתנאי. אם אני ארצה משהו. ואז מה שזה אומר, שאם טוב לך יותר, אז יש לך פחות דחף להציק לאחרים. כי זה לא נותן לך תחושה של כוח, כי אתה לא צריך את התחושה של לא כוח מיני שתציק להם. נגיד בן אדם הולך ברחוב, רואה מישהו חלש מציק לו, למה הוא מציק לו? כי זה גם מרגיש שהוא חזק. אבל מה האמת? שאם הוא מרגיש יותר טוב בתוכו, הוא לא צריך להציק לשני. הבנת? מה הבנת? שככל שאדם יותר מלא מבפנים, זאת אומרת, הוא יכול למלא את החסרונות שלו, את הרצונות שלו בעצמו, ואז הוא מרגיש שהחיים זה כאילו המציאות, זה רק משחק בעצם, הוא יכול לשחק בו, לכן הוא יותר מונע מכיוון אחר, מקום אחר. לא ממקום של כופים עליי את המציאות הזאת, ואני צריך כאילו עכשיו להתאמן מולה ולמצוא פרצות. ואז הוא ינסה לשדוד ולגנוב ומה שזה לא יהיה. אבל אם הוא אומר, לא, אני בוחר את זה.
אני בוחר לצמצם, אני בוחר את הצמצום. אני, טוב לי שיש צמצום, טוב לי שאין לי את מה שאני רוצה. כי ככה אני יכול לגלות את עצמי, לפתח את הפוטנציאל, לא משנה מה כל שזה לא יהיה. אז המילה, אז הוא מנה, אז מה אם אני יכול להשיג את זה בלי להתאמץ? אז מה? הבנו?